אני רותם שבו, בת 25. סיימתי לאחרונה תואר ראשון במדעי התנהגות והתמחות במשאבי אנוש, במסלול האקדמי המכללה למינהל, והיום אני מתמחה בחברת הביטוח AIG במסגרת פרויקט The Leaders. בחרתי ללמוד מדעי התנהגות מאחר וזהו תחום שנוגע באנשים, ואנשים זה משהו שתמיד מסקרן ומרגש אותי. פרויקט The Leaders עבורי זו הזדמנות מדהימה ללמוד ולהתנסות בתחום משאבי אנוש, ממש רגע לפני היציאה שלי לשוק העבודה. בלימודים אני פוגשת ב-AIG בצורה מובהקת מדי יום. אם זה ביחידת ההדרכה, שאני צופה בשיעורים פרונטליים ומשתתפת בסדנאות, וכך בעצם אני רואה איך התיאוריה מתממשת הלכה למעשה. סביבת העבודה שלי היא מאוד חמה ומשפחתית. אני זוכה להכיר אנשים שהם עובדים בשיתוף פעולה, פועלים על פי ערכים של מצוינות ומקצועיות, ובכל שאלה ופנייה שלי יודעים לבוא ולעזור. מבחינה מקצועית של משאבי אנוש, יצא לי לעבור את כל תהליך שרשרת הגיוס. מועמד שמגיע לעבור מרכז הערכה, וזה בעצם נתן לי הצצה למאחורי הקלעים של עולם משאבי אנוש. התובנה המרכזית שלי מ-AIG זה שעם המון מרץ, אנרגיה, מוטיבציה, ניתן להגיע לכל מקום. בעוד 10 שנים אני רואה את עצמי אחרי תואר שני, יועצת ארגונית לחברות מובילות במשק, שאני לוקחת איתי את ארגז הכלים שרכשתי פה בפרויקט The Leaders.